אנחנו עכשיו עם פרנקלין. תסתכל עלינו פרנקלין. אנחנו... תודה. יש לך ראש גברי. וסנטר טוסי. רגע, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? תקפוץ. תקפוץ. אין עליו שום משטרה כפי שאתם רואים. אתם המשטרה, אני יודעת. מי זה מדבר? יואו, פרנקלין מדבר. אימא, איפה הוא? תעשה סופר קפיצה. הוא יעשה סופר קפיצה. הוא נחת לא טוב. לך על הסלע. לך על הסלע. לך על הסלע. אתה צריך לפה אופנוע. חכה. יש לו עכשיו חיים מלאים. ל5 דקות. הוא לא יכול למות. ועכשיו הוא רץ. הוא רץ. הוא רץ. הוא רץ. הוא בסופר מהירות. יש לנו אופנוע. רגע. עכשיו הוא עומד לקפוץ מהפסגה הזאת. לא, הוא פשוט יורד. שים גז, שים גז. מה אכפת לך? נו. לא. הוא עולה, הוא עולה, הוא עולה. וואו, הוא נוסע במהירות נדירה. הוא עומד למות, הוא עומד למות אבל הוא לא מקשיב לי. הוא עומד למות אבל הוא לא מקשיב לי. לא, הוא לא עומד למות כי עדיין יש לו חיים. אחלה צ'יט. הוא נופל ולא קורה לו כלום. יש לנו את הצ'יט. מי רוצה שאני אצלם אותו? לא, הם לא רוצים צילומים. ואנחנו ממשיכים בדרכנו. סע ימינה. כאילו תעשה פרסה. פרסה. אמרו לי שאחרי מקומות גבוהים נמצא גן עדן. בואו ננסה למצוא אותו, אבל גן עדן היא בעוד 39, 38, 37. קח את הזמן לגן עדן, קח את הזמן. ושים גז בזמן הזה. שים. הנה, אחלה רמפה בצד. הוא הצליח. יש פה פסגה נורא מגניב. וואו, הצליח. ויש לו עדיין חיים. אוי אלוהים.